חברת הכנסת מאי גולן כאן באולפן, חלש, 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 הם צועקים לו, ובעיקר חוזרים שוב ושוב על העובדה שנתניהו שחית. שטויות. תראה, אני באה ממליאת הכנסת עכשיו, ולראות את המרמור והתסכול בראשות המסית הלאומי, יאיר לפיד, שבאמת מגדיר את המושג מסית, משסה ומפלג, את כל המושגים האלה הוא מגדיר מחדש, באמת כמה שנאה למגזר אחד, לא, לא ראיתי הרבה זמן. אבל הוא לא שחית נתניהו, את רואה מה הוא מחלק להם. האיש, תראה, ההבדל בינינו אלמוג לבין השותפות, אתה יודע, הקואליציוניות של הממשלה הקודמת, זה שאנחנו היינו שקופים מאוד כשיצאנו לבחירות האלו. אמרנו בדיוק מי יהיו השותפים שלנו בממשלה הזאת, לא כמו אחרים שהסתירו, אתה יודע, גנץ גמגם, ליברמן לא אמר. אנחנו אמרנו בדיוק, ידעו כולם מי הולך להקים את הממשלה הזאת יחד איתנו, וגם ידעו על חלק מהדרישות שלהם. עכשיו, מה קרה? מה קרה? בוא נזכור, אנחנו לא גנץ. מה קרה? זה מלחיץ את האנשים, שאומרים להם, נפסיק לייצר חשמל בשבת, נכריח אתכם ללמוד לימודי תורה שלא למדתם עדיין כמו תלמוד. אף אחד לא יכריח לעשות שום דבר, סטטוס קוו לא ישתנה, יש לך פה ראש ממשלה ליברל. אז מה, הוא מוכר להם, סליחה על המילה, אבל מה, הוא מוכר להם לוקשים ליהדות התורה? הרי זה הדרישות שלהם. אלמוג יקירי, בוא נזכור שרק לא מזמן גנץ אמר, אני אתן לחרדים דף חלק עם חתימה למטה ושימלאו מה שהם רוצים. זה לא המקרה כאן, ומעבר לזה אנחנו גם צריכים לזכור שמדובר במסע ומתן. עכשיו יש פה מסע ומתן עם גורמים קואליציונים שרוצים לעמוד בהבטחות לציבור הבוחרים שלהם, רוצים ליישם את המדיניות שלהם, וזה גם מה שהחרדים רוצים לעשות, כמו סמוטריץ', כמו בן גביר. האמן לי שאף אחד פה לא ישים שוויסים על אף אחד ולא רעלות, יהיה חשמל. באנו להוציא את ישראל מהחושך שהיה בשנה האחרונה, לא להכניס אותה לחושך. מוסי, אתה קונה את זה? לא קונה את זה, אבל מה זה דיבורים האלה על חושך? רק הרגע דיברו על הסתה, כן? בהסתה, בואו לא... לאור, לאור. בואו לא נתחרה בהסתה. תראה, אני חושב שנתניהו, אני קונה חצי ממה שהיא אומרת. אין תחרות בהסתה. יש צד אחד מסית וצד אחד יחסית רגוע. כן, כן, בטח גם יש צד... בואי, לא ניכנס לזה. את לא רוצה שאני אכנס לזה. למה? בשמחה. אני חושב חצי מהדברים שאומרת חברת הכנסת גולן הם נכונים. נתניהו, הוא לא רוצה את כל הדברים האלה, לכן הוא דאג שמישהו ידליף את זה החוצה. אבל הוא עומד בפני לחץ בלתי רגיל של אלה שסוחטים אותו, והוא נמצא עם הדדליין של שבוע הבא, והוא מתחיל לגלות סימני חולשה. אני לא הייתי צועק חלש, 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 אבל מגלה סימני חולשה מאוד מאוד ברורים, וסימני קנייה מאוד מאוד ברורים. אתה יודע, אלמוג, שאיתן שר קיבל את שישה מנדטים חמישה תיקים, זה לא היה חמור ביותר. הדברים החמורים ביותר, זה לא משנה מי מקבל תיק עם חמישה, עם שני מנדטים. יש מישהו שעם מנדט אחד קיבל תיק לשלוט על החינוך של כל הילדים שלנו. קוררו את משרד החינוך, חילקו אותו לחתיכות, לחמש חתיכות, לשס חתיכה, למעוז חתיכה, למישהו אחר חתיכה. קוררו את המשרד הביטחון, את משמר הגבול לוקחים לכאן, מה, את חיל הים יקחו לאן, למשרד הפנים, מה זה הדברים האלה? את לא יכולה להבין אבל למה זה מטריד את האנשים שלוקחים משרדים שאמורים להיות חשובים, כמו משרד החינוך, ואת שומעת, מפרקים אותם. שאלה מעולה. עכשיו, מה קרה? כשגדעון סער עם שישה מנדטים קיבל חמישה תיקים, שהנורווגים היו סגני שרים, וקיבלו עוד תיק ועוד ג'וב ועוד כיסא, אבל לא עבדו ולא עשו שום דבר בפועל, זה היה בסדר. אבל כשיש פה, הרי למה בן גביר לדוגמה, בוא ניקח את בן גביר, קיבל כל כך הרבה מנדטים? כי הוא בא לציבור שלו, אלמוג, הסתכל לו ישר בלבן של העיניים ואמר, אני אבטיח ואקיים 1, 2, 3. ולמה מפרקים? כדי שכל אחד יוכל באמת ליישם את המדיניות, לעבוד. אנשים לא מבינים בציבור מה קורה. היום יש לך שר שיקון. באים אליו כולם בטענות, למה מחירי הדיור הוא לא יודעים. הוא לא יודע שהוא תלוי במשרד הפנים, והוא תלוי ברגולציה, והוא תלוי באלף אחד. אז עכשיו יפרקו את זה לעוד כמה גופים, ואז בכלל זה יהיה תלוי בזה. אבל אני רוצה לשאול את הדר. לא, להפך, ייתנו סמכויות כדי שאנשים יוכלו לעבוד ולעשות ולפעול. הדר, זה לא מטריד. צריך להגיד משהו על המסע ומתן. אני חייבת להגיד את זה, כי כל הזמן מדברים על טענות, על זה שלוקח זמן במסע ומתן. חברים, אנחנו לא בני גן שגדעון סער בא וחטף לו את המפלגה ככה, וזה היה מסע ומתן בכאילו. יש פה מסע ומתן של אנשים אידיאולוגיים, ערכיים, שחשובים להם דברים, וזה נורא נורא לגיטימי. אבל בסוף מבקרים פה, יש פה תקשורת שלמה שמבקרת. אבל יש כאן גם, אבל יש לגיטימי לבקר, זה גם לגיטימי. מוסי, חברים, בוא ניתן למוסי, בבקשה. קודם כל זה גם לגיטימי לבקר, זה לא לגיטימי. אני דווקא לא מדברת על הצד שלך, אני מדברת על הצד ומתן, וברור מי הדליף ולמה הדליף, ואמר את זה, הוא לא חבר כנסת? הוא יהיה, בנורווגי. היה חבר כנסת מצוין, יהיה חבר כנסת מצוין. זה ברור למה מדליפים, כי גם בליכוד לא רוצים את הדברים האלה. עכשיו, יש שם דברים שאפשר לך, אתה אומר, לימודי תלמוד. אני בעד לימודי תלמוד, עוד לימודי תלמוד לחילונים, ועוד לימודי ליבה לחרדים. אני בעד.
אוקיי. אלמוג, אם על כל צטלה שיוצא ממסע ומתן יהיה כותרת, אני מבינה שיש קושי לתקשורת. אתם הוצאתם את זה החוצה. לספק, אף אחד לא הוציא את זה. ברור ש... על כל דבר הכי קטן יעשו את זה, כי יש בעיות של, אתה יודע, יש קושי בלספק כותרות, זה לא יעבור. טוב, אתם נשארים איתנו. יהיה כותרת על כל דבר, ולכן צריך לעשות את הדברים לפי האידיאולוגיה. לא, כל הסיפור הוא... אתם לא יודעים, יש תוכנית יומית. וצריך למלא אותה. טוב, עניין אחר עכשיו. עבור ישראל, כאשר שמענו גם את הממשל האמריקני אומר שישראל צריכה לחקור את העניין הזה, את המקרה הזה, זה בהחלט לא טוב עבור ישראל, והעניין הזה יהיה לפתחה גם של הממשלה הבאה, לכשתושבע. תודה, תודה רבה. אחרי זה סיימת טוב, נחזור אליך מיד, חברת הכנסת גולן. את שומעת את הדברים האלה, מצד שאנחנו שומעים את הביקורת של מג"ב על כך שלקחנו מהר מדי אחריות, כי הם אומרים, זאת הפעילות שלנו בשטח, היא עמדה שם וצילמה אותנו כחלק מהפעילות שם של המחבלים, ודברים כאלה קורים. קודם כל, ביקורת מאוד מוצדקת של מג"ב, צר לי, על שר הביטחון היוצא בני גנץ, שמחליט לקחת אחריות כל כך מהר, בסופו של דבר מדובר. כל כך מהר, הוא לקח אחריות אחרי שבצהל תחקרו את העניין וקבעו ש... היה ירי בשוגג. אוקיי, בסופו של דבר עומדת כאן נערה, שהיא חלק מהפעילות המבצעית כנגד חיילי צהל, אבל אתה יודע, מגיעה שליחה מהאום, באמת, עם כל הכבוד לה, שלא הגיעה כשילדי משפחת פוגל נשחטו ישנים בבתיהם, ולא הגיעה באין ספור פיגועי הטרור נגד יהודים. עם כל הכבוד, באמת, אני אומרת לך, צהל הוא הצבא המוסרי ביותר בעולם. אני מדגישה, המוסרי ביותר בעולם. הם נלחמים ושומרים, תוך כדי לחימה, על חייהם של כמה שיותר אזרחים ערבים, כמה שהם יכולים, ואנחנו יודעים מה הם עושים בשטח ביום יום, לא כל הציבור יודע. אז היה עושה נכון בני גנץ אם היה מחכה מעט, והיינו עושים אנחנו נכון אם לא היינו כל כך מפריזים בערכם של, של שליחי האום, שינצלו כל דבר כדי להשחיר את מדינת ישראל. צריך באמת, מוסי...